אני אומר לאנשים, לכו, לכו, תקראו קצת, קצת מי זה היה רבי טרפון. איפה יש היום ילדים כאלה, איפה? אומרת הגמרא בכמה וכמה מקומות בגמרא, מי היה רבי טרפון? היה עשיר, עשיר גדול. רבי עקיבא שהיה צריך כסף לישיבה, הוא נתן לו, איך אומרת הגמרא, נתן לו טיפה בים ממה שהיה לו. והחזיק אותו שנים על גבי שנים. תבינו, מחזיק ישיבה שלמה, וזה טיפה בים מהעשירות שהייתה לו. עכשיו יש לי שאלה, עשיר יכול לקנות מיטה יפה לאמא שלו, כן או לא? עשיר יכול לקנות? אומרת הגמרא, רבי טרפון קנה לאמא שלו מיטה. וקנה לה את זה בגובה שולחן, אומרת הגמרא. עשיר כקורח. הלך לנגר, אמר לו, תבנה לאמא שלי מיטה גדולה, נוחה, שאמא שלי תישן בנוח. אבל שהגובה של המיטה יהיה גובה של שולחן. אמר לו נגר רבי טרפון, גובה של מיטה זה גובה נמוך. אמר לו, גובה שולחן צדיק. אמר לו, טוב, זה תוספת. אמר לו, איזה תוספת, מעניין אותי תוספת אני. אתה תעשי רגליים גבוהות, שמעת צדיק? כן. אמר לו, רבנו, למה? אמר לו, כשאימא שלי תקום בבוקר מהמיטה, אני רוצה להיות הראשון שאני רואה אותה, שמנשק אותה, מכבד אותה, ושהיא דורכת על הרצפה, שהרצפה שלה תהיה הגב שלי. ראיתם מעלית של נכים מהרכב? איך המעלית מתחילה מלמעלה, ואז יורדת שלב, ואז שלב, ואז שלב? זה היה רבי טרפון לאמא שלו. היא קמה בבוקר, הולך אליה, עושה לה סוס, דרכי לי על הגב. ואחרי זה יורד שלב, ועוד שלב, ועכשיו אומר לה, אמא, תרדי למטה. את לא תקומי בלעדיי. את תקומי על הגב שלי. את עליי, אומר לה רבי טרפון. היה מתעל איתה. היום אמא שלו לבד, חודש, חודשיים, שלוש, אפילו לא מתייחס אליה. היה כל יום מתעל איתה, יוצא לתעל איתה. היום אחד בדרך נקרא לה הסנדל. נו מה, נקרא לה הסנדל, מה תעשה? מה יעשה נקרא לה הסנדל? אומרת הגמרא, לקח רבי טרפון את כף ידו, שם לה מתחת לרגל, אמר לה, אמא, את ממשיכה ללכת ולטייל. רק הנה, אני הסנדל שלך. אומרת הגמרא, הידיים שלו שוטטו בדם. כולו פצוע. שאלו אותו, מה זה? אמר להם, זכיתי להיות הנעל של אמא שלי. הייתה הולכת לחכמים, הייתה בוכה, אומרת להם, תעצרו אותו! תפסיקו אותו! הוא כבר חולה! הוא עשה אותי חולה כבר! הבן אדם חולה במיטה, הוא כל היום רק אמא, אמא! הוא צועק אמא, הוא חי אמא! שיחיה כבר! אמרו, אין, זה... רבי טרפון זה הכל אמא שלו בחיים שלו. איך נעצור אותה? הייתה אומרת, לכו, אני כבר לא יכולה כבר, הוא כל היום רק אמא! שמה, אין לו חיים! לא, אנחנו מידיעה אומרים אין לו חיים. אם אמא תחת שלום, לא את, הוא לא חי. איפה יש ילדים כאלה? מי מלמד אותם להיות כאלה היום? בית ספר חילוני? איפה? באיזה הופעה? של שחר חסון? לא, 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 מי לימד אותך להיות אמא? מה? באיזה הופעה? של עדן בן זקן? מי עמד בדוכן בכנסת ולימד כיבוד הורים? יימח שמו, ליברמן! מי? מי יודע מה זאת אמא? מי שלמד איפה שכתוב מה הערך של אמא. מה שלצערי הרבה אנשים לא רוצים שנלמד. לא רוצים שנהיה. כמה אנשים בחיים מבינים מה זה אמא. לצערי רק שמאבדים אותה. הנה הבאתי לכם פה היום ספרים. ספר שלפני 4.5 שנים התחלתי לעבוד עליו, ולפני 0.5 שנה הוצאתי אותו. ספר שמי שלא קרא אותו, כל מי שקרא את הספר הזה, בכה דמעות. כל מי שקרא את הספר הזה, לא הפסיק לבכות. אתם יודעים מה מסופר בספר הזה? על ילד אחד, שקיבל מאמא שלו הכל. ואמא שלו הייתה בלי עין. אמא שלו הייתה בלי עין, והוא היה מתבייש בה. הוא עזב אותה וזרק אותה. ויום אחד אחרי הרבה שנים שהוא לא התייחס אליה, והיא נתנה לו הכל, הוא חזר וחיפש אותה. ושהוא מצא אותה, הוא לא מצא אותה. אבל הוא מצא מכתב ממנה. במכתב הזה היא אמרה לו שאני אהבת אותך. כל החיים אהבתי אותך, אתה היית בן יחיד שלי. ודבר אחד אני רוצה שתזכור. העין שהתביישת שלא הייתה לי, זה העין שהיית קטן שהייתה חסרה לך והבאתי לך אותה.
כדי שאתה תראה את העולם בשתי עיניים, אני מספיקה לי עין אחת. לצערי מבינים מה זאת אמא, רק שהיא לא קיימת. מבינים מה זה אבא, רק שהוא לא נמצא. מבינים מה להעריך בחיים, רק שהם מאבדים. טבע האדם בעולם. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לא אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא